אנחנו השבוע קוראים פרשת בעלותך. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לומר לאהרון, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. אהרון הכהן מצטווה להדליק את המנורה בבית המקדש, להטיב את הנרות, ואומרת התורה, ויעש כן אהרון. מסביר רש"י, למה התורה צריכה להגיד ויעש כן אהרון? אומר לנו רש"י, מגיד שבחו של אהרון שלא שינה. שבח גדול יש לאהרון הכהן שלא שינה ממה שציווה אותו הקדוש ברוך הוא. השאלה נשאלת היא, מה השבח כל כך גדול שאהרון לא שינה? הרי ודאי לנו שאהרון לא ישנה ממה שהשם מצווה אותו. וכי השם יגיד לאהרון לעשות דבר מסוים ואהרון יעשה אותו שונה? אז מה השבח הגדול כל כך של אהרון שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו ואהרון לא משנה? אז באמת מסבירים חכמי המוסר תירוץ נפלא. אהרון הכהן ביום הראשון שהוא הטיב את הנרות והדליק את הנרות ודאי הייתה שמחה עצומה וגדולה. אבל מה היינו מצפים מאהרון הכהן שיהיה אחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים? שההתלהבות תרד. כבר התרגלתי, אני כבר רגיל להדליק את המנורה, אין בזה, זה כבר יורד ההתלהבות, כמו כל דבר חדש בחיים שמתחיל עם הרבה התלהבות ואחר כך יורד. כמו שרואים נער בר מצווה, שביום הבר מצווה שלו הוא מניח תפילין בהתלהבות ובהשתוקקות ומצלמים אותו וכולם שמחים איתו, אבל אחרי חודש, חודשיים, חצי שנה, רואים שכבר פחות יש התלהבות. אומרת לנו התורה, לאהרון הכהן לא כן היה. אהרון הכהן מגיד שבחו של אהרון שלא שינה. כמו ההתלהבות שהיה לו ביום הראשון, כך היה לו גם ביום האחרון. גם אחרי חודש, גם אחרי חודשיים, גם אחרי חצי שנה, תמיד אהרון הכהן עשה את הכל בתוך שמחה ובהתלהבות גדולה. איפה אנחנו רואים גם כן מעשה כזה, וראיתי חידוש נפלא מאוד. מסופר על דוד המלך בגמרא בברכות, שדוד המלך היה קם כל לילה בחצות לילה להודות לקדוש ברוך הוא ולעסוק בתורה. דוד המלך כל לילה קם בחצות, בשונה משאר המלכים שהיו שקמים בשעה 10, 11, 12, אין להם מה לקום מוקדם, הם מלכים. דוד המלך אומר, אני חסיד אני. מה חסיד אני? כל המלכים קמים בשעות מאוחרות ואני קם כבר בחצות לילה, אקום להודות לך. אני לומד תורה ומתעסק וקורא תהילים בשביל הקדוש ברוך הוא. מה זכה דוד המלך? שימו לב משהו מיוחד מאוד. כל עם ישראל לומדים תורה כל הלילה, מתי? בליל חג שבועות. יום חג שבועות זה יום פטירתו של דוד המלך. שימו לב, ביום פטירתו של דוד המלך, זה שמסר את נפשו כל חייו ללמוד תורה, לקום באמצע הלילה וללמוד תורה כל הלילה, ביום פטירתו כל עם ישראל לומדים כל הלילה. איפה עוד אנחנו רואים שלומדים כל הלילה? בליל הושענא רבה. ליל הושענא רבה זה היום האחרון של חג הסוכות. כידוע, בחג הסוכות יש לנו 7 אושפיזין. ביום הראשון יש את אברהם אבינו, ביום השני יש את יצחק אבינו, ביום השלישי את יעקב אבינו, אחר כך יש לנו משה, אהרון, יוסף ודוד. דוד הוא היום האחרון של חג שבועות, הוא האושפיזין ביום האחרון. מה עושים ביום האחרון של ליל שבועות, של ליל הושענא רבה? כולם יושבים ועוסקים בתורה, כל הלילה. שימו לב, דבר נפלא. דוד המלך שהשקיע כל חייו ללמוד כל הלילה, הקדוש ברוך הוא החזיר לו שבימים שלו, ביום פטירתו וביום שהוא מתארח אצלנו בסוכה, שכולם ישבו וילמדו כל הלילה בתורה. תראו איך הקדוש ברוך הוא מחשיב את הרצון של האדם ואת ההשתוקקות של האדם. מספרים סיפור נפלא שהיה בזמננו בארצות הברית. היה יהודי אחד רחוק מתורה ומצוות שהיה מתאגרף. היה מתעסק כל הזמן באגרוף. וליד זקנתו בנו חזר בתשובה והלך ללמוד בישיבה. הבן הזה עשה חיל וגדל בתורה. אותו מתאגרף הזה ראה את הבן שלו ככה לומד וכל כך משתוקק ושמח מהתורה, אמר לו, בני היקר, בוא תשב ותלמד אותי תורה גם אתה. אני רוצה ללמוד גם אני מהגמרא שאתה לומד. זה נראה לי ממש מעניין הגמרא הזאת. הבן אמר לו, אבא, אתה אדם מבוגר, יהיה לך קשה מאוד להבין, גם אתה כל החיים שלך לא התעסקת בחוכמה ולא למדת, ארץ לך להבין את הגמרא. בוא נלמד דברים יותר פשוטים, לספר לך סיפורים, לספר לך מעשיות, קצת משלים, קצת הלכה, קצת אגדה. האבא התעקש, לא, אני רואה אותך שמח בגמרא, אני רוצה גם אני ללמוד גמרא.
אמר אותו בן, ראה שאין לו ברירה, ואמר לאבא, טוב, בוא נלמד. הבן לקח את הגמרא הכי קלה בש"ס, ואת הדף הכי קל בגמרא, והתחיל ללמוד עם האבא. הוא לומד שורה עם האבא, והאבא לא מבין. עוד שורה, חוזר על השורה, ממשיך שורה הבאה, האבא לא מבין כלום. מספרים שלקח להם ללמוד במשך חצי שנה דף אחד של גמרא. חצי שנה, שורה אחרי שורה אחרי שורה, חצי שנה אבא יושב עם הבן ולומדים. אחרי שסיימו ללמוד במשך חצי שנה דף אחד של גמרא, האבא שמח כל כך, היה מאושר כל כך, ואמר לבן, אני רוצה לעשות מסיבה לכבוד הסיום הדף שעשיתי. הבן אמר לו, אבי היקר, בדרך כלל עושים סעודה, סיום, שמסיימים את כל המסכת. לא מי שסיים דף אחד של גמרא עושה סיום. אומר לו, יש כאלה שעושים סיום של כל הש"ס. אתה על דף אחד רוצה לעשות סעודה שלמה? טוב, אמר לו בני, אני בכל זאת אני רוצה לעשות סעודה. בסדר, נלך נשאל את הרב. הלכו ושאלו את גדול הדור של ארצות הברית שם בזמנו, קראו לו רבי משה פיינשטיין. אמר לו רבי משה פיינשטיין לבן, כן, ודאי, אדם שכל כך השקיע על דף אחד של גמרא, יכול לעשות סיום גם על דף אחד. כי הקדוש ברוך הוא חפץ בהתאמצות של האדם, ברצון של האדם, הוא לא חפץ בזה. מי שיכול לסיים מסכת, אז הוא יעשה סיום במסכת. מי שיכול לסיים רק דף, יעשה סיום בדף. טוב, אמר לו רבי משה פיינשטיין, ויותר מזה אני אגיד לך, אני גם אבוא לסיום הדף הזה. אני רוצה לבוא, גדול הדור הולך לבוא לסיום דף גמרא. טוב, באמת האבא הזה השקיע ועשה סעודה גדולה, הזמין הרבה מוזמנים, הביא הרבה אוכל, תזמורת ושירים לכבוד סיום דף גמרא. טוב, עומד רבי משה פיינשטיין על הבמה ומשבח את האבא ואת הבן שכל כך התאמצו ללמוד את הדף גמרא ולא ויתרו, וכמה הקדוש ברוך הוא שמח גם בדף גמרא. באותו לילה האבא הזה הלך לישון, ולצערנו הרב הוא לא קם בבוקר, מסר את נשמתו לברו. היה הלוויה גדולה, הגיעו הרבה אנשים, כולם זכרו שבאותו ערב הרי הוא עשה את הסיום של הדף שלו. הגיע להלוויה, לא פחות ולא יותר, רבי משה פיינשטיין, גם להלוויה של אותו אדם. והלך והספיד את אותו אדם. אמר להם, הגמרא מספרת על רבי אלעזר בן דורדיה, שהיה אדם מושחת, בעל עבירות גדול מאוד, ובסוף ימיו, ביומו האחרון, עלה לו ערעור תשובה והחליט לחזור בתשובה. התחיל לבכות ולבכות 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 על כל העבירות שהוא עשה, עד שמסר את נשמתו לבוראו ונפטר מתוך הדמעות. בא רבי יהודה הנשיא ובכה. אמר, יש אדם שקונה את עולמו בשעה אחת. יש אנשים שצריכים 70 שנה בשביל לקנות את העולם הבא שלהם. רבי אלעזר בן דורדיה בשעה אחת של תשובה ומעשים טובים, קנה את עולמו. ככה הצטער רבי יהודה הנשיא. אומר רבי משה פיינשטיין, תראו, יש אדם שבשביל לקנות את העולם הבא שלו צריך לסיים את כל הש"ס. הוא לא צריך לסיים אותו אפילו פעמיים, אפילו 3. יש אחד שצריך לסיים 20 מסכתות, 30 מסכתות. האדם הזה קנה את העולם הבא שלו בדף אחד גמרא. דברים האלה, דברים נפלאים, אנחנו רואים כמה הקדוש ברוך הוא חפץ ברצון של האדם, בהשתוקקות שלו. כמו שראינו אצל אהרון הכהן, שהקדוש ברוך הוא ראה אותו, שהוא כל כך השתוקק, וכל יום הוא היה שמח לקיים את המצווה, הקדוש ברוך הוא שמח בו, ואומרת עליו תורה ומעידה עליו, שהאהרון לא שינה, אפילו לא ביום האחרון, מההתלהבות והמשתוקקות. כמה הקדוש ברוך הוא חפץ בלב של האדם ובהשתוקקות שלו. שיהיה כל טוב לכולם.